מבצע השבואחים טרם הצליח להשיב את הנערים, אך אין ספק כי לפחות בזירת היחצנות הצהלית הוא זוכה להצלחה. שלושה רבסרנים נקראו לדגל והעבירו לנו את חוויותיהם מהשטח. מבצע השבואחים קיבל בידיעות אחרונות ובישראל היום את הכותרת יומן מלחמה. במעריב עוד לא הוכרזה מלחמה, אבל גם כאן יומן מבצע ישירות מן השטח. רב סרן הופקד על המשימה העיתונאית והתוצאה המשוכתבת גם בעיתון פוסט. כל העיתונות הכתובה, מלבד עיתון הארץ, משתפת פעולה עם דובר צה"ל כספק תכנים, ואף ניתלה עליו ומכינה את הקרקע להסלמת המצב למלחמה. רק בכותרות הארץ ניתן היה לקרוא גם על הנערים הפלסטינים ההרוגים קורבנות מבצע המלחמה של הצד השני. אם נתניהו היה מגנה או מביע צער על מותם <טוב> כמו שציפה בשבוע שעבר מאבו מאזן, היינו קוראים על זה גם ביתר עיתוני יום א'.